לא ציפיתי לכזו כמות ככה של קהל כזה באמת גדול וקדוש. לא חשבתי שגרים כל כך הרבה בעיר צפת, אני יודע, השתבח שם עולד. אבל ודאי לי שהעצם הקיום שלכם פה בשיעור זה לא בגללי. זה בגלל שהמזמין של הערב עשה הכל כדי שתהיו כאן. ואתם באתם לבית כנסת של אחד הרבנים הקדושים שאני מאוד מאוד אוהב, שזה הרב רונן חזיזה שליטה, שבאמת מגיע לו באמת באמת את כל האהדה והאהבה שהוא מקבל פה, ובכל מקום שהוא מגיע אליו הוא עושה שמחה לאנשים, שהשמחה עבדה להם, הוא עושה להם שמח בלב, שמזמן כבר שכחו מה זה שמחה שבלב. אומרת הגמרא, דור שבא בו משיח, שמחות רבות בעולם, אך אינן בתוכם. יהיה הרבה שמחות בעולם. כולם יראו שמחים, ישמחו, יצאו לאירועים, יצאו, יבלו, יטוסו, יחייכו, ישתו, יתחרפנו, יתעפלקו, יעשו סלפי, חיוכים, הכל. אבל בפנים אין כלום. ריקנות. שמחה גדולה תהיה בעולם, אבל בפנים שום דבר. ריק, אדם חוזר הביתה מבילוי, מרגיש שהוא בלוי, מרגיש שנמאס לו לחיות. לא יכול להירדם, לא בא לו להתעורר, שום דבר. כל ההנאות של העולם, אומרת הגמרא, דור שבא בו משיח, סימן לדור, שזה הדור האחרון שבא גואל צדק לגאול אותנו, זה דור שתראה אותו הרבה בילויים, הרבה מבלים, הרבה חיוכים, הרבה. פעם גבר ואישה היו עושים תמונה, חצי חיוך. היה להם חיוך אמיתי, היה להם זוגיות מושלמת. היום הם עושים תמונות, מחייכים, צחוקים, פרצופים של פוקאונטס, פרצופים של הזרזיר החזרזיר ממלך האריות, עם השפתיים דונלד דאק, איזה פרצופים, יש לה ריסים חשמליים, הכל השתבח, הכל אתה רואה, אינסטגרמים, טיק טוק, הכל מלא בצחוקים, שמחה, הכל, הכל, הנאות, תקנה בי, תצחק ממני. אומרת הגמרא, זה דור של ליצנים עצובים. כל אלה שהם חייכים, יש להם עצבות בפנים. אין להם מה שימלא אותם. ואני עד לכך שהרב רונן חזיזה נוסע למקומות עם הגיטרה, מנגן ושר, ועושה שמח לאנשים בלב.